פרק יוד זין. מסה דמשק, הנה דמשק מוסר מעיר, והייתה מעי מפלה. עזובות ערי ערוער, לעדרים תהיינה, ורבצו ואין מחריד. ונשבת מבצר מאפרים, וממלכה מדמשק ושאר ארם, ככבוד בני ישראל יהיו נאום אדוני צבאות. והיה ביום ההוא יידל כבוד יעקב, ומשמן בשרו ירזה. והיה כאסוף קציר קמה, וזרועו שיבולים יקצור, והיה כמלקט שיבולים בעמק רפאים. ונשאר בו עוללות כנוקף זית, שניים שלושה גרגרים בראש אמיר, ארבעה חמישה בסעיפי הפוריה נאום אדוני אלוהי ישראל. ביום ההוא ישעה האדם על עושהו, ועיניו אל קדוש ישראל תראינה, ולא ישעה אל המזבחות מעשה ידיו, ואשר עשו אצבעותיו לא יראה. והאשרים והחמנים ביום ההוא יהיו ערי מעוזו כעזובת החורש והאמיר, אשר עזבו מפני בני ישראל והייתה שממה. כי שכחת אלוהי ישעך, וצור מעוזך לא זכרת, על כן תטעי נטעי נעמנים, וזמורת זר תזרענו. ביום נטעך תשגשגי, ובבוקר זרעך תפריחי, נט קציר, ביום נחלה וכאב אנוש. הוי המון עמים רבים, כהמות ימים יהמיון, ושעון לאומים כשעון מים כבירים יישאון. לאומים כשעון מים רבים יישאון, וגער בו ונס ממרחק, ורודף כמו צהרים לפני רוח, וכגלגל לפני סופה. לעת ערב והנה ולהה, וטרם בוקר איננו, זה חלק שוסנו, וגורל לבוזזנו.